המכס החדש של ארצות הברית, החל מה-29/8, או יותר נכון אפילו כבר חלק ב7/8, ממש בימים אלה. מה הולך לקרות? אז ככה, עד לפני כמה ימים, בעקבות הבקשה של טראמפ, היה כאן מכס של 10% על עסקאות מעל $800. וככה זה התנהל, לא תמיד הצליחו לגבות מכס, לא תמיד זכו לגבות מכס, המכס האמריקאי, מכיוון שהתהליך הזה מתנהל כרגע באופן ידני. לפני כמה ימים, הבית הלבן פרסם, שמרגע זה, או יותר נכון, מ7/8, עסקאות מעל $800 יחויבו במכס של 15% ולא 10%, ומ-29/8, כל החבילות שיגיעו לארצות הברית מישראל יחויבו במכס של 15%, גם אם זה היה עסקה של $1, $2 ומעלה. זאת אומרת, לא רק מעל $800, משהו בעייתי מאוד עבורנו, ממש. זאת אומרת שכל לקוח שקונה, הוא בעצם צריך לשלם גם מכס. עכשיו, איך נוכל לעשות את הפעולה הזאת? בעייתי, בטח באצי, אין כרגע מנגנון, אצי לא ערוכים, או יותר נכון לא נדרשו למנגנון כזה לגבות מכס. ההצעה שלהם היא בעצם להעלות מחירים ולהעביר את המכס למדינת היעד, ואת זה אפשר לעשות על ידי שירותי DDP, שזה אומר לשלוח את הפריטים דרך חברות הבלדרות, DHL, FedEx, UPS, מיילוג בארץ, כל מי שיודע לתת את שירותי הבלדרות, שבצד השני יהיה אפשר להעביר את המכס לארצות הברית. אז מה נעשה? כנראה שנאלץ להעלות מחירים. בינתיים אני ממליץ, תמתינו עוד טיפה, עוד כמה ימים לעוד כמה העברות שיגיעו מן הסתם, ואז אם אין ברירה נעלה מחירים.